השדולה הפרו-ישראלית האמריקאית איפאק קיימה ערב הוקרה לעמותת עזר מציון ולמאגר הלאומי של תורמי מח העצם שלהם שהצילו חיים של אלפי אנשים בארץ ובעולם. באירוע על הבמה התקיים מפגש מרגש בין גב בלאו, תורם מח העצם, לבין החולה שחייו ניצלו, רופא עיניים מטקסס שהובחן במחלת דם קטלנית. הנה. Gev was the active participant. He's the one who was swabbed. He was the one who was contacted. He was the one who had shots given to him for several days. He's the one whose blood was given to me so that I may live. Gev Blau, שלום רב. שלום. האמנת כשתרמת מח עצם אי אז כחייל בסדיר שיום יבוא ותציל חיים של מישהו? האמת שלא. רק שהתגייסתי, יום מלחיץ כזה קצת, לקחו אותנו בחלק מהשרשרת חיול, הציעו לנו להיכנס למאגר, לעשות תרומה של בודקים דרך הרוק בהתחלה. אמרתי, בוא ננסה, ניכנס למאגר. לא האמנתי שבאמת יום אחד יפנו אליי, כאילו, התאמה גנטית כזאת, זה נשמע משהו מאוד נדיר. אז לא כל כך האמנתי שמשהו יקרה, אבל אמרתי, אין סיבה שלא, אז בוא ניכנס לזה. כן, איך היה באמת לפגוש פנים מול פנים את האיש שהצלת את חייו? האמת שזה היה מאוד מרגש. עד שלא הגעתי למעמד הזה, לא מבינים את גודל המשמעות, כי אתה שומע שתרמת למישהו ואתה אחרי שנה כשמאפשרים את התקשורת בינינו, אז אתה גם יודע שהוא ניצל ושהוא חי היום. אבל אתה לא מבין את גודל המשמעות ואת ההשפעה של מה שעשית עד שאתה לא פוגש את הבן אדם בעצם. כן. אז זה היה מאוד מרגש לפגוש אותו שם. כן, מה באמת? אותו ואת המשפחה שלו. מה הוא אמר לך? הוא הציג אותי כבן, יש לו 3 בנות. אז הוא אמר שעכשיו גם יש לו בן, שאני הבן החדש שלו. אז מאוד מרגש, כן. כן, אני מניחה אז שתמשיכו לשמור על קשר. כן, כן, כבר הזמנו גם אותו וגם את כל המשפחה שלו לבקר אותנו פה בארץ. האמת שלפני שנפגשנו שם, יש לו 3 בנות. 2 מהן באו לבקר אותי פה בארץ, לפני כבר. אז פגשתי אותן שם פעם שנייה, אבל את סטיב אף פעם לא פגשתי לפני. סטיב זה הבחור שתרמתי לו. אף פעם לא פגשתי לפני המפגש באיפאק. אז זה היה מאוד מרגש. וכמובן שנשמור על קשר והוא מוזמן אלינו ואנחנו אליו. אז זה מאוד נחמד. מדהים, בהחלט מרגש. גב בלאו, שרק נמשיך לשמוע על עוד אנשים כמוך שתורמים. ישר כוח ותודה רבה. כן, אני רק רוצה להוסיף משהו קטן. כן. תמיד הייתי באיפאק והרבה אנשים באו ושאלו אותי שאלות בנושא של התרומה. ואני יודע שהמון אנשים מפחדים לתרום כי הם חושבים שזה תהליך כואב או משהו בסגנון. אז חשוב לי לומר רק שפעם התהליך הישן היה אולי כואב ובעייתי, אבל היום התהליך הוא מאוד פשוט, לא לוקח הרבה זמן, לא כואב בכלל, ואחרי שאני מבין את מה, את המשמעות של מה שזה עשה, אני באמת חושב שכל בן אדם שיש לו את ההזדמנות צריך לנצל אותה ולתרום כל עוד זה אפשרי. כן. אז בזה חשוב לי להוסיף. כן, אין ספק. תודה רבה לך. תודה רבה לכם.